השער הראשי ובסמיניה שהיה השער הניקנר, שער המזרח, והוא שם בשני צדודים שתי לשחות, אחד מימין ואחד משמאל. מימין היה לישחס פינחס המלביש, ובשמאל היה לישחס אויסך הביטים, אז היא פינחס המלביש. שם היו האחסון של הבגדיקינה, פינחס המלביש, הוא לובש, עוזר לכאן להתלבש. מה זה אויסך הביטים? קורבן? קורבן זה קורבן ההרן, כהן גודל בכל דבר ודבר, אוי, מהמוקם של ההר, רצו כבר כל יום יחס חוויתים. זהו שני לישחס בצד שער הניקנר, ימין ושמאל. עכשיו לא מעניין כשער הניקנר, אוי אחד, ניקנר שהוא הביא את השער, כל הסיפור שם, הים, סתם כולם מכירים את הסיפור הזה, יש כל שער הניקנר, הוא מאוד יפה, לא רוצה להחליף את זה, כל נחיש טוי, מאוד יפה, אין לו חוישס, אבל לא נראה כמו איזוב, הוא עשה חמום סייס נפש, כדאי שהגיע שער, אז נקרא על שמוי, זהו. זה פרש הפושט. הוא מזבד על פי קיבולה. והשער הזה, פה יש, מסתתר פה שני הלישחויס. פינחס המלביש, בואי צריך להביא את זה. פינחס המלביש, מה זה פינחס המלביש? פינחס הלישון, זה הכויין. בקנו יש כנוסי בתויכם, אשר קינה אליי לקוף. ניקנר, יש שם נון וקוף, קינאי זה עיקר, מה שמודגש חזק, מה שהאויסיס הכי דומיננטים, זה קיפניה. זה מזכיר את פינחס המלביש, מזכיר את פינחס הקנועי, הראשון, בקש נהיה ועוברש. מה זה נהיה ועוברש? נהיה ועוברש זה בגמטריה 256, בדיוק כמו ההר. זה מזכיר את אויסיס חמיתים, שזה נקרא קורבן ההרן. בצד ימין היה פינחס המלביש, היא בצד שמאל יש חבית. אתה כותב ניקנור, אז הצד הימין זה נון קוף, נין קוף, בצד שמאל זה נין וברש. אז הנין קוף זה מסמל, זה מרמז על הכנועי פינחס, פינחס המלביש. הנין וברש זה בצד שמאל, ששום הוא השער, היה הלישך השנייה, מה הלישך השנייה? אויסך הביטים. אויסך הביטים, ששייך לכהן גדול, זה צד השמאל, נור, אין ווב רש, שבגמטריה 256.